המצב. מה המצב בני אנוש? שוב, בדירה שאני גר בה, שזה בא עם המזגן. אז אם אתה פותח חלונות, שם מעברר, מדליק מזגן בחדר השני, אפשר לסבול את החום. אממה, השראיתי עדשים אדומות לעשות קציצות. אז כבר היה איזה יומיים, שלושה במקרר. אמרתי, מתי אני אתגן אותם? אין לי מזגן. אז אתמול, משלוש בבוקר, תפסתי יוזמה, נפתי את הכל לבלנדר, שמתי מה שצריך, והתחלתי לתגן, שלוש בבוקר. עכשיו מה? קיבלתי פה, רואי פה, איפה זה פה? רגע. רגע, פה. איזה שלפוחית, אני לא יודע אם אתם רואים פה, שלפוחית, מארץ השלפוחיות. אז חשבתי לעצמי על הסלוגן הבא: מי שמתגן קציצות בשלוש בבוקר, שלא יתפלא שהוא קם עם שלפוחיות. ועל אותו משקל של מי שהולך לשון עם כלבים, שלא יתפלא שהוא קם עם קרציות. אבל זה לא הרעיון. קיצור, שלוש בבוקר אתה, מה שנקרא, אחרי יום ארוך, אז יש סיכוי שיקפוץ עליך השמן. חוץ מזה, בתשע שאני משדר היום את חורים ברשת, אז אתם מוזמנים ומוזמנות להאזין. הרדיו הוא רדיו אינטרנטי, והקישור נמצא גם באתר של האוניברסיטה של בן גוריון, וגם אני אשתדל לפרסם את הקישור איפה שאני מפרסם בדף שלי, במה שנקרא בפיד. עכשיו שאני חושב על זה, פיד ולישון, זה שורש, יש דבר כזה באנגלית, שורשים באנגלית, משורש פוד, פיד. כן, פיד ופוד. To feed, להאכיל. כל הזמן צריך להאכיל את הפיד. Oh yeah. אז בתשע חורים ברשת, רדיו BGU. ואם אתם מתגנים קציצות, שלוש בבוקר, אל תתפלו שאתם קיים של פוחיות בעיניים. Oh yeah.